שלום לכם תלמידים, אנחנו ממשיכים את הנושא של טכניקה אלגברית בשירות החדווה, ובפעם הקודמת ראיתי לכם איך אנחנו יכולים לחקור פונקציות שנתונות לנו קצת מסובכות, אם אפשר על ידי צמצום, ואז החיים נהיים יותר פשוטים מבחינת עבודה. אנחנו נמשיך היום ונראה שימוש נוסף ונלמד שיטה נוספת של פירוק לגורמים. אוקיי. אז בואו ניכנס לשאלה נוספת מבחינות הבגרות. אנחנו לא נעשה את כולה, אני רק פשוט רוצה להראות לכם איך הטכניקה האלגברית, השליטה בטכניקה האלגברית יכולה להקל עלינו את המשימה ולחסוך לנו המון זמן. אז בבקשה, יש לנו מ-2010 שאלה 7, פונקציה f של x, 2x ברביעית ועוד 4x בשלישית ועוד 2x בשנייה פחות 8 חלקי x ועוד 2, ונתנו לנו, כאילו לא ציפו מאיתנו שנעשה, אבל נתנו לנו ש-x לא שווה למינוס 2, שזה בעצם תחום ההגדרה של הפונקציה. הפונקציה מוגדרת לכל x ששונה ממינוס 2. ויש לנו פה סקיצה של הפונקציה, ימין על ה-0, כאילו מ-x גדול שווה ל-0, אנחנו רואים שהיא מתחילה פה ועולה. יש פה איזשהו נתון שמעבירים משקים וצריך ולמצוא את השטח, אני לא נכנסת לזה בשלב הזה. לי חשוב להראות לכם איך אנחנו לוקחים את הפונקציה הזאת, מפשטים אותה, ויכולים לעשות את כל מה שנעשה כאן, כל מה שמתבקש פה, על הפונקציה המצומצמת. כמובן שבנקודה x שווה למינוס 2, אנחנו מאוד מאוד נזהרים, אסור לנו לגעת בנקודה הזאת, הפונקציה לא מוגדרת שם. מה יש שם? תכף נראה. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים, הפונקציה, איך שהיא כתובה, למעלה יש לנו פולינום ממעלה רביעית, חלקי x ועוד 2. בואו ננסה לבדוק אם אנחנו באמת יכולים להביא את הפונקציה לכתיבה יותר פשוטה. אז אם אנחנו מסתכלים טוב על המונה, פגשנו בשיעור הקודם ביטויים כאלה, ואמרנו שמכיוון שאין גורם משותף ואין נוסחה, אין נוסחת כפל מקוצר ואין טרינום, השיטה הרביעית שטיפלנו בה זה חלוקה לקבוצות. ובאמת יש לנו פה שני ביטויים הראשונים יש להם גורם משותף 2x בשלישית, ואז נשאר בפנים x ועוד 2, ומשני אלה אני מוציאה 2, שזה גורם משותף לשני אלה, זה 2, נשאר לי בפנים x בשנייה פחות 4. אז שימו לב, זה לא, עוד לא סיימנו, כי יש לי פה ועוד, וזה וזה לא אותו דבר. כאילו אני לא יודעת אם אנחנו לא יכולים להוציא את זה. צריך שזה יהיה אותו דבר. אז מה נעשה? אם נסתכל טוב, יש לנו פה נוסחת כפל מקוצר, x בשנייה מינוס 4 זה הפרש ריבועים, אנחנו יכולים לפרק את זה ל-x ועוד 2, x פחות 2. ועכשיו, אם תסתכלו, 2x בשלישית כפול x ועוד 2, ועוד 2 כפול x ועוד 2, x פחות 2, יש לנו בין שני המחוברים האלה, את x ועוד 2, גורם משותף, וגם x ועוד 2. אז אני יכולה להוציא את 2, x ועוד 2, מפה וגם מפה, הוצאתי את זה החוצה, ומה שנשאר, את מי זה כופל, פה נשאר לי x בשלישית, ופה נשאר לי, אם הוצאתי את שני אלה, נשאר לי x פחות 2. אז x, 2, x ועוד 2, הוצאתי, נשאר לי בפנים x בשלישית, ועוד x פחות 2, חלקי x ועוד 2. עכשיו, אנחנו יודעים ש-x לא שווה למינוס 2, ואם x לא שווה למינוס 2, בעצם הביטויים האלה הם לא 0, ואני יכולה לצמצם, ואני נשארת עם פעמיים, x בשלישית ועוד x פחות 2. תסכימו איתי שהביטוי הזה הרבה יותר פשוט מהביטוי הזה. ללכת ולבדוק משיק, משמעת משיק, חוץ מזה שהם אמרו לנו כאן למצוא משיקים ב-x שווה ל-1. x שווה ל-1 זה בכלל לא באזור הבעייתי של הפונקציה. הפונקציה הבעייתית יש לה בעיה במינוס 2, אבל x שווה ל-1 נקודה רחוקה לגמרי מ-x שווה למינוס 2, כך שאני יכולה ללכת לפונקציה הזאת ולעשות את כל המהלך הזה על הפונקציה הזאת. להעביר משיק, למצוא שטח וכו', במיוחד שביקשו לעשות את זה ימינה לאפס, כש-x גדול שווה לאפס. אני לא עושה את זה, כי זה באמת לא זאת הכוונה כשלקחתי את השאלה. לקחתי את השאלה הזאת כדי להראות לכם איך אני עוברת מפונקציה כזאת לפונקציה כזאת, שבהחלט יותר ידידותית, יותר נוחה,
יותר קלה לחקירה. עכשיו למצוא תחומי עלייה וירידה, תאמינו לי, גם בלי שום אמצעים מסובכים, אנחנו יכולים מיד לראות, אם אנחנו נגזור את הפונקציה הזאת, 2x בשלישית ועוד 2x, סליחה, מינוס 4, אם אני אגזור אותה, אתם תקבלו ביטוי, שהוא, אני אכתוב אותו כאן, 6x בשנייה ועוד 2. נכון? זו הנגזרת של זה. אתם מסכימים? ואז מה אתם יכולים להגיד על הביטוי הזה? ממש בלי שום סיבוכים, בלי שום מכנה וביטויים שיש להם בעיה עם תחום ההגדרה, אני מסתכלת על הביטוי הזה. הוא חיובי לכל x. הנגזרת של הפונקציה חיובית לכל x היא פונקציה שעולה לכל x, חוץ ממינוס 2. כי במינוס 2 אמרנו שיש שם בעיה. עכשיו, שימו לב מה יש במינוס 2. מינוס 2 מאפס לי את המכנה, ואם תסתכלו על הפירוק למעלה, הוא מאפס גם את המונה. ברגע שיש לי מספר שמאפס גם מונה גם מכנה, יש חשד לנקודת אי רציפות. סליקה, חשד לחור. אם אני מצמצמת ומציבה פה את מינוס 2, ציבו מינוס 2, זה בטח לא חסר משמעות, יש לזה ערך. אם תחשבו, אתם תקבלו מינוס 2 בשלישית ועוד מינוס 2 ועוד מינוס 2, כל זה כפול 2, זה מינוס 24. ושמה, בנקודה מינוס 2, מינוס 24, יש חור, הפונקציה כל הזמן עולה. אנחנו יכולים למצוא את הנקודת חיתוך עם ציר ה-Y על ידי הצוות X שווה ל-0 וכו'. והנה, תסתכלו איזה פשוט, איזה פשוטה הפונקציה. ממש ממש פשוטה. היא נראית בדיוק אותו דבר כמו המקורית, רק שזאת, סליחה, זאת אין לה בעיה במינוס 2, זאת פונקציה רציפה, אבל המקורית יש לה פה חור. ובהחלט אפשר להתעסק ולעשות את השאלה הזאת. אני נותנת לכם דקה לצלם את זה, כי אתם תצטרכו לסיים את המשימה הזאת לבד, ממש לעשות את כל השלבים. אני פשוט נתתי לכם כאן את הרמז, מה כדאי לעשות כדי שיהיה לכם יותר קל לעבוד על הפונקציה. אוקיי? אז תצלמו את זה, צלמו את המסך ותמשיכו את זה אחר כך. אוקיי, אנחנו ממשיכים. וכפי שהבטחתי, אנחנו הולכים ללמוד היום דרך נוספת לפירוק לגורמים. לא גורם משותף ולא נוסחאות כפל מקוצר ולא טרינום ולא חלוקה לקבוצות. למשל, יש לכם כאן פונקציה. למעלה יש פולינום ממעלה שלישית. למטה פונקציה קווית, פולינום ממעלה ראשונה. והייתי רוצה לצמצם. אם אני אנסה לעשות לפי קבוצות, זה לא ילך, כי פה יש לי גורם משותף שהוא 4x בשנייה, בואו, תסתכלו, אם אני אנסה לעשות, 4x בשנייה, יישאר לי x ועוד 1, פחות, פה אני אוציא גורם משותף, 3, נכון? יישאר לי 5x ועוד 6. זאת אומרת, גם אם אני אנסה עכשיו להמשיך, אין אפשרות להמשיך, מכיוון שהביטוי הזה והביטוי הזה הוא לא זהה. אי אפשר להוציא אותו כגורם משותף, ואנחנו נתקענו פה. פשוט, שום דרך של פירוק לגורמים שלמדנו עד היום, לא מאפשרת לנו לפשט את הפונקציה. אני אספר לכם את מה שבעצם יבוא בהמשך, ככה אני אתן לכם איזושהי הצצה למה שיבוא בהמשך. השיטה הזאת היא טובה לא רק לחקור פונקציות. הצמצום הזה, החלוקה לחילוק פולינומים שאנחנו תכף נלמד, זה בעיקר משמש אותנו לחשב אינטגרלים שאין לנו דרך אחרת לחשב אותם. זה לא אינטגרל מיידי. אנחנו יודעים שאינטגרל כזה, לעשות על זה אינטגרל, אם הוא לא משהו שאנחנו יודעים לזהות על ידי פעולה הפוכה של לחפש את הפונקציה שגזרנו כדי לקבל את זה, ואם זה לא, זה לא, קשה למצוא את הקדומה שלה, זה בלתי אפשרי. אז אנחנו בעצם מכוונים פה לשתי מטרות. אנחנו גם נלמד את החילוק פולינומים הזה לפשט פונקציות, וגם למציאת אינטגרלים. אז בואו נתחיל. יש לי פה פונקציה,
העבירו ישר שמשיק לגרף הפונקציה ב-y שווה ל-6, למשיק יש שיפוע שלילי, מצא את השטח בין הפונקציה, המשיק וציר ה-x. אז אם אני רוצה להעביר משיק, אני כמובן צריכה את נקודת ההשקה, אני צריכה את שיפוע המשיק. את השאלה הזאת אנחנו נעשה במלואה, כדי להגיע למצב שבאמת תראו מה היתרון של השיטה. אבל כדי שבאמת יהיה לנו יותר קל, אני רוצה ללמד אתכם איך אנחנו מחלקים פולינומים. כאילו, המונה אמור להתחלק במחנה, וצריך לדעת את הטכניקה הזאת, את המיומנות הזאת. אז אנחנו עושים את זה כמו שפעם עשיתם חילוק ארוך בבית ספר יסודי. אנחנו שמים את הפולינום פה, את הפולינום המונה כאן, וחילוק ארוך בצד ימין את המחנה. כאילו, אנחנו מנסים לחלק את זה בזה. איך אנחנו עושים את זה? האמת, אני אסביר את זה יותר מאוחר, אבל תשמחו עליי שהתשובה פה למעלה זה זה חלקי זה. למה אני מקצרת? כדי שתראו את היתרון של התוצאה הסופית. עוד מעט אני אגיד לכם בדיוק איך עושים את זה, אבל אתם יודעים מה, אולי אני תוך כדי אני גם אסביר את זה ככה בקטנה, אבל בהמשך אתם תראו את זה יותר מפורט. את כל השלבים. אנחנו בעצם מחלקים, מחפשים זה חלקי זה כמה הוא, רושמים למעלה, עושים כפל כדי לבדוק, סליחה, כדי לבדוק, ומקבלים 2x בשנייה כפול זה, זה מינוס 4x בשלישית ועוד 6x בשנייה. אנחנו מחסרים, מקבלים זה פחות זה, את הביטוי הזה. אני אמשיך את כל השלבים אני אעשה אחר כך, אבל בסך הכל, ברגע שאני מחלקת את זה בזה, אני מוצאת שזה נותן את זה. אם תכפלו את 2x בשנייה, מינוס x מינוס 6, ב-2x פלוס 3, תקבלו בדיוק את הביטוי הזה. אתם יכולים לבדוק, ואני אראה לכם את כל השלבים בהמשך, אבל הכוונה היא שאם אני רוצה לעשות את השאלה הזאת, ולא בא לי להתעסק עם הביטוי הזה, אז בהחלט אני יכולה לקחת ולהגיד, במקום לקחת זה חלקי זה, אני אקח את המנה הזאת, את 2x בשנייה פחות x פחות 6, כשאני יודעת, ואני זוכרת לי פה, שהפונקציה הזאת, 2x בשנייה מינוס x מינוס 6, לא מוגדרת במינוס 1.5, שזה מה שמאפס פה את המחנה, כי תחום ההגדרה של הפונקציה הזו, זה x שונה ממינוס 1.5, ואז אני אעשה את כל התהליך על הפונקציה המצומצמת. אוקיי, אז בואו תסתכלו, אמרתי, זאת הפונקציה, איך הגענו לזה? אני מבטיחה להראות לכם את כל השלבים, והנה קיבלנו את הפונקציה הזאת. אמרו לנו שהעבירו ישר שמשיק לגרף הפונקציה ב-y שווה ל-6, ולמשיק יש שיפוע שלילי. אז כדי למצוא את המשוואה של המשיק, אני משווה את הפונקציה ל-6, כי אני יודעת שה-y שווה ל-6, מקבלת מינוס 2x בשנייה ועוד x שווה ל-0, מוציאה גורם משותף, מוצאת שאו ש-x שווה ל-0 או ש-x שווה ל-0.5. עכשיו, כאילו יש לי שתי נקודות שבהם ה-y הוא 6. יש לי נקודה 0.6, יש לי נקודה 0.5.6. אבל אמרו לנו שהשיפוע של המשיק צריך להיות שלילי. אז נבחר את שתי הנקודות האלה, נראה איזה מהנקודות האלה נותנת לי שיפוע שלילי. אני הולכת לגזור את הפונקציה, להציב כל אחת מהנקודות האלה, ומה שייתן לי שיפוע שלילי, זאת הנקודה ששם, זאת נקודת ההשקה, ששם אני אעביר משיק. עכשיו, כמובן שלגזור פונקציה כזאת ולגזור פונקציה כזאת, זה הרבה יותר פשוט. כשנגזור את זאת, נקבל מינוס 4x ועוד 1. אני אציב את 0, אני אקבל שזה 1 וזה לא מתאים לנו, כי זה שיפוע חיובי. אם אני אציב x שווה ל-0.5, בנגזרת, בשיפוע, אני אקבל מינוס 1. זאת אומרת שהנקודה, נקודת ההשקה היא ב-0.5.6, אוקיי? והשיפוע הוא מינוס 1, ראינו את זה מקודם, מצאנו את משוואת המשיק. עכשיו, כדי שנראה איזה שטח מבקשים מאיתנו, אנחנו הולכים לסרטט את המשיק יחד עם הפונקציה, ונראה למה הכוונה. נמצא את נקודות החיתוך של המשיק עם הצירים, פעם מציבים y שווה ל-0, מקבלים, זה של הפונקציה שלנו, שלך לא המשיק, אני הולכת, מציבה
y שווה ל-0 בפונקציה המקורית, כדי לסרטט אותה, אני מקבלת 2 ומינוס 1.5. מינוס 1.5 זו נקודה בעייתית, אתם זוכרים, הפונקציה לא מוגדרת שם, לכן מחקתי את הנקודה הזאת. מה שמעניין אותי זה x שווה ל-2, y שווה ל-0. זאת נקודת חיתוך, ועם ציר ה-y, הפונקציה חותכת את ציר ה-y ב-0.6.5. מצאנו את נקודות החיתוך של הפונקציה, הנה, 0.6.5 זה פה, וכאן זה 2.0, מינוס 1.5, 0, זה נקודה לא מוגדרת, כאן זה חור, כן? קיצור, זאת הפונקציה שלנו, פונקציה ריבועית הפוכה, כן? ויש לנו את משוואת המשיק, כן? נעביר אותו, הוא משיק פה בנקודה 0.5.6, אם אתם זוכרים, כן? הנה, נקודת ההשקה, 0.5.6, המשיק הוא מינוס x ועוד 6.5, זה, וזאת הפונקציה שלנו. עכשיו, הם אמרו לנו, אני אחזור לשאלה, מצא את השטח בין הפונקציה המשיק וציר ה-x. בין הפונקציה המשיק וציר ה-x. זה ציר ה-x, זה הפונקציה, זה המשיק וזאת הפונקציה. הכוונה היא לשטח הזה. אז זה שטח מפוצל, אנחנו מחלקים אותו ל-S1 ול-S2. S1 זה אינטגרל מחצי עד 6 של הפונקציה העליונה, שזה המשיק, פחות הפרבולה, הנה, מחצי ל-2 של המשיק, פחות הפרבולה, ושימו לב כמה זה פשוט לכתוב אותה ככה, תארו לעצמכם שהייתי לוקחת אותה איך שהייתה נתונה ושמה פה, לא הייתי יכולה לחשב את האינטגרל, לא הייתי יודעת לעשות את האינטגרל. ולכן היה שווה להתאמץ ולפשט ולקבל את הביטוי הזה. לעשות אינטגרל על הביטוי הזה זה מאוד מאוד פשוט. קודם נסדר אותו, זה 2x בשנייה פחות 2x ועוד חצי, אינטגרל מסוים מחצי ל-2, זה נותן לי את השטח S1. טוב, אנחנו עושים את הקדומה, חסר לי כאן את השלב של הקדומה. הקדומה זה 2x בשלישית חלקי 3, 2x בשלישית חלקי 3, מינוס 2x בשנייה חלקי 2 זה x בשנייה, ועוד חצי x. כל זה בין חצי ל-2. הנה הצוות, הכל טוב ויפה, קיבלנו 2.25. S2, אתם יודעים שאני גם בפעם הקודמת אמרתי, אפשר לעשות אינטגרל על המשיק פחות y שווה ל-0, כי זה בין המשיק לבין ציר ה-x מ-2 עד 6.5, אני מעדיפה שטח של משולש. מפה לפה זה 4.5, ומפה לפה אפשר להציב 2, פה זה יוצא 4.5, 4.5 כפול 4.5 חלקי 2, בקיצור, יש לנו את השטח. אני מניחה שאת הדברים האלה אתם יודעים. מה שאני רציתי להדגיש בשאלה הזאת, ולכן לקחתי אותה, זה להראות שאני יכולה לצמצם, ושווה לי לצמצם פונקציות, בתנאי שאני כמובן מתחשבת בתחום ההגדרה של הפונקציה, ונזהרת מאוד מלגעת בנקודות הבעייתיות ולהתקרב אליהן, ולדעת שאני בעצם עושה את הפעולה הזאת של צמצום, גם בשביל לחסוך לי עבודה ולהקל על עצמי בחקירת פונקציה, וגם אין לי דרך לחשב אינטגרל מהסוג הזה של מנה, של שני פולינומים, כשלמעלה החזקה יותר גבוהה מלמטה, וכנראה שאפשר לצמצם, לחלק. ואיך עושים את הטכניקה הזאת? אנחנו כבר עוד דקה חוזרים ומראים לכם שלב אחרי שלב, צעד אחרי צעד, איך אנחנו מחלקים פולינומים. זה מאוד מזכיר את חילוק ארוך של בית ספר היסודי. אתם תבינו את היתרונות, מה גם שאין דרך לחשב אינטגרל מסוג הזה. לחקור פונקציה, פונקציה כזאת, כמו שעשינו עכשיו, בהחלט אפשר לחקור, לגזור, למצוא נקודות חיתוך, למצוא אסימפטוטות אם יש, למצוא נקודות חיתוך, למצוא תחומי עלייה, נקודות קיצון, כל מה שאתם רוצים אפשר לעשות על הפונקציה הזאת. זה לא נחמד, זה ממש לא סימפטי, אני לא הייתי עושה את זה, זאת הסיבה שגם אני משתדלת תמיד לצמצם, אבל אינטגרל בשום פנים ואופן אי אפשר לעשות בדרכים שלמדתם. אז השיטה היא
טובה גם למציאת אינטגרל של פונקציה כזאת. אז מיד נחזור, לכו לשתות משהו, ואנחנו מיד ניפגש. אנחנו ממשיכים. אני מקווה שבאתם עם כוחות מחודשים וסבלנות, כי אנחנו הולכים ללמוד משהו חדש, חדש ממש, למי שלא למד כמובן את הנושא בכיתה. יסביר להניח שחלקכם הגדול בגלל המצב לא הספקתם את זה בכיתה, ולכן אני מקדישה לזה זמן, ואני מקווה מאוד במגבלות של ההקלטה שתוכלו באמת באמת להבין את המהלך. אז מה שאנחנו הולכים לעשות זה לפרק לגורמים בשיטה שנקראת חילוק פולינומים. ואמרתי שאנחנו, לחקור פונקציה אנחנו יכולים, אין לנו בעיה, זה אמנם מסובך לקחת פונקציה כזאת ולטפל בה, פונקציית מנה, אנחנו יודעים את הכל. אבל כשבאים לחשב אינטגרל של כזאת פונקציה, זאת בדיוק הנקודה שלמענה אנחנו לומדים את חילוק פולינומים. אוקיי, אין לנו במונה שום דרך לפרק את המונה, לא גורם משותף לכולם, לא נוסחת כפל, אין טרינום, אז מה שאנחנו צריכים זה לנסות לבדוק כמה פעמים הביטוי הזה נכנס פה. אז מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים, כפי שאמרתי לכם, את המונה, עושים מין כזה חילוק ארוך ובצד ימין את המכנה, ומתחילים לקחת את הביטוי הראשון הזה ולשאול, זה חלקי 2x, מה נותן לנו? אז אנחנו מבינים ש-2x בשלישית חלקי 2x זה x בשנייה. בואו נבדוק, זה כפול זה נותן לי 2x בשלישית, שזה בדיוק מה שאני חיפשתי, אבל יש לי לכפול את זה בזה. הבדיקה היא, אנחנו עושים זה לחלק לזה, זה נותן לנו את זה, את x בשנייה. x בשנייה כפול 2x זה 2x בשלישית ועוד x בשנייה. כאילו, זה מה שעשינו פה. עשיתי פה,
הכפלתי x בשנייה ב-2x ועוד 1, קיבלתי את 2x בשלישית ועוד x בשנייה. מי שזוכר חילוק ארוך, השלב הבא, אחרי הכפל, זה חיסור. כן? מחסרים מהמונה, מהביטוי העליון, את זה. ואנחנו מקבלים ש-2x בשלישית פחות 2x בשלישית נופל, מתבטל, 5x בשנייה למעלה פחות x בשנייה שיתקבל לנו, זה נותן לנו 4x בשנייה. 4x בשנייה, אני צריכה להוריד לו בן זוג, כדי שזה יהיה דו עבר, דו עבר, כן? אז 8x ירד לפה, וזה לחלק לזה. כמה נותן? 4x בשנייה לחלק ל-2x, זה 2x. הנה, שימו לב, אני הורדתי, עשינו זה פחות זה, נותן לנו 4x בשנייה, הורדנו את 8x, ואמרנו בואו נשאר זה חלקי 2x, מה נותן? 2x, כי 2x כפול 2x זה נותן לנו את 4x בשנייה, ושוב אנחנו כופלים זה בזה וזה בזה, ורושמים את זה למטה. 4x בשנייה פחות 4x בשנייה מתבטל, 8x שהורדנו לפה פחות ה-2x שהתקבל מההכפלה, זה נתן לנו 6x. מה אנחנו עושים עכשיו? עוד לא סיימנו, כי יש לנו את הפלוס 3 שצריך לבוא לכאן, ושוב נחלק את הביטוי הזה בזה. בואו נתקדם. הנה, עשינו את כל זה. עכשיו, אנחנו מפחיתים זה פחות זה, אמרנו, מקבלים 6x, 6x, הורדנו לו לידו את הפלוס 3, יש לי דו עבר לחלק ל-2x ועוד 1, מאוד קל לראות שזה בדיוק 3 פעמים. אז אנחנו כותבים פה פלוס 3, כאילו אני מחלקת 6x ל-2x, זה יוצא פלוס 3, 3 כפול הביטוי הזה, 3 כפול 2x ועוד 1, זה 6x ועוד 3. וכשמחסרים, לא נשאר כלום. לא נשאר שום שארית, ואנחנו בעצם לא נתעסק פה עם פולינומים שאחרי חלוקה ייתנו לנו שארית. זה בשנה הבאה בכיתה י' ב', בשאלון 582, יהיה לנו פונקציות שנצטרך לחלק וישאר לנו שארית. אבל בשאלון 581 זה לא בתוכנית. ואז אנחנו מחסרים, אמרנו, יצא לנו אפס, כאילו כל הפונקציה הזאת, חלקי זה, במקום לטפל בפונקציית מנה, 2x בשלישית ועוד 5x בשנייה ועוד 8x ועוד 3, לחלק ל-2x ועוד 1, אנחנו יכולים לקחת את הפונקציה ממעלה השנייה הזאת, פשוט, ולהגיד שזה בעצם אותו דבר, רק תזכרו שתחום ההגדרה הוא x לא שווה למינוס חצי, מה שמאפס לנו את המחנה. זאת אומרת, אם אני רוצה לעשות חקירה על הפונקציה הזאת, או שאני רוצה לעשות אינטגרל על הפונקציה הזאת, במקום להתעסק עם ביטוי כזה, אני יכולה ללכת לזה ולעשות על זה אינטגרל. כשאני שמה לי פה לזכור שהכל זהה פרט לנקודה x שווה למינוס חצי. זאת אומרת, אם אני צריכה למצוא שטח, והשטח שלי לא כולל את הנקודה הזו, אין לי בעיה בכלל. אני הולכת לזאת, פונקציה רציפה, בכל מקום חוץ מאשר במינוס חצי, ואז אפשר לחשב שטח בלי שום בעיה. אבל אם אני סתם מחשבת אינטגרל, לאו דווקא שטח, אינטגרל על הביטוי הזה זה אינטגרל על הביטוי הזה, הפונקציה הקדומה ל-x בשנייה ועוד 2x ועוד 3, זה x בשלישית חלקי 3 ועוד 2x בשנייה ועוד 3x ועוד קבוע c, קבוע של האינטגרל, ואחרי צמצום ב-2 זה הביטוי. כשאם אני הייתי צריכה לעשות, ולא הייתי יודעת לחלק פולינומים, לא הייתי יכולה לעשות לזה אינטגרל בשיטות שלמדנו. האינטגרלים המיידיים, או אינטגרל לפי זיהוי של נגזרת פנימית, כי אין לנו פה נגזרת פנימית. אוקיי? טוב, אני מקווה שהבנתם את התהליך. אנחנו תכף נעשה עוד תרגיל, אבל אני רוצה לסכם מה עשינו עד עכשיו. למדנו טכניקה נוספת למציאת אינטגרלים. אינטגרל של פונקציה רציונלית על ידי חילוק פולינום. בשיטה זו אנחנו משתמשים כשבמונה יש פולינום ממעלה
זהה למכנה או מעל, גדולה או שווה למעלת המכנה. השארית בכל המקרים האלה ב-581 תהיה שארית 0. אמרתי לכם ששנה הבאה אנחנו לא מבטיחה לכם שלא תהיה שארית. והטכניקה הזאת היא מאוד דומה לחילוק ארוך. בואו נסתכל, הנה יש לנו כאן דוגמה. כאילו זה תרגול עצמי, תכף אני אתן לכם לתרגל, אבל אני רוצה עוד הפעם להראות לכם את כל המהלך, איך עושים אינטגרל כזה. ולאו דווקא, כפי שאמרתי, לאו דווקא אינטגרל, גם לחקור פונקציה. כמובן שהפונקציה צריך להסתכל עליה, על הפונקציה המקורית, ולהתנות תחום הגדרה על הפונקציה המקורית, לא על המצומצמת, כי המצומצמת היא מוגדרת לכל X, זה לא אותה פונקציה. הן שונות בתחום ההגדרה, אני מחזירה אתכם להתחלת השיעור הקודם, מתי פונקציות שוות, שיש להם את אותו תחום הגדרה, ולכל X, הצבא של אותו X, בשתי הפונקציות נותן את אותו Y. אז פה, הפונקציה הזאת מוגדרת ל-X שונה ממינוס 2. בואו ננסה לחלק. אתם שמים לב, נתתי לכם פה רמז, במונה אין לי X בשנייה. אנחנו משתדלים לכתוב את הפולינום לפי הסדר, מה המעלה הכי גדולה בהדרגה עד לאיבר החופשי, שזה X בחזקת 0, כאילו. אז אם אני מסתכלת, יש לי שני X בשלישית, אין לי X בשנייה. זאת אומרת, אני יכולה לכתוב 0X בשנייה. יש לי 7X ויש לי 2. זאת אומרת, זה יורד ממעלה 3 ל-2 ל-1 ולחזקת 0. כשאני באה לחלק, בואו נעשה את זה בצד, אני ממש רוצה להדגים את המהלך, לא בצילום, אלא בתוך כדי, לייב, אז בואו נעשה, אני לוקחת את 2x בשלישית, ועוד 0x בשנייה, פחות 7x ועוד 2, כל זה לחלק ל-x ועוד 2. בואו נזכר, אמרנו אנחנו רוצים לקבל פה 2x בשלישית. אז מה נעשה? 2x בשלישית חלקי x, זה 2x בשנייה, אז אני כותבת כאן 2x בשנייה. אחרי חילוק, והכפל, אנחנו כופלים את 2x בשנייה בשני אלה, ורושמים את זה פה. 2x בשנייה כפול x זה 2x בשלישית, זה כפול פלוס 2 זה פלוס 4x בשנייה. כפלנו, סליחה, זה נלחץ, כן. עכשיו אני מחסרת, זה מתבטל, זה פחות זה, 0x בשנייה פחות 4x בשנייה זה מינוס 4x בשנייה. עכשיו, כדי לחלק בזה, אני צריכה שיהיה לי פה דו עבר, כי זה דו עבר. בואו נוריד לו את הבן זוג שלו, מינוס 7x. ועכשיו נבדוק. זה חלקי זה, מינוס 4x בשנייה. לחלק ל-x זה מינוס 4x. שימו לב, כל הטכניקה האלגברית הזאת, למדתם בכיתה ח'-ט', כשלמדתם צמצום שברים, כשלמדתם פירוק לגורמים, כשלמדתם חוקי חזקות, כל הדברים האלה באים לידי ביטוי פה. זה בעצם הנושא של השיעור שלנו, הטכניקה האלגברית, בשירות החדווה. עכשיו, זה כפול זה נותן לנו מינוס 4x בשנייה, זה כפול זה זה מינוס 8x. מה עושים עכשיו? מחסרים. עוד הפעם, זה נלחץ. אוקיי, עכשיו אנחנו נחסר בין זה לזה. זה נופל, וזאת בעצם המטרה שלנו, להפיל כל פעם את הביטוי בהתחלה. עכשיו, מינוס 7x פחות מינוס 8x, זה מינוס מינוס, זה הופך לפלוס. אז מינוס 7x פלוס 8x זה x. ויש לנו עוד ביטוי, עוד עבר, כי את 7x הורדתי, נשאר לי להוריד את הפלוס 2 מלמעלה. ולבדוק זה חלקי זה, אז פלוס 1 בדיוק. זה כפול זה נותן לנו x ועוד 2, והכל נשאר לנו פה 0. זאת אומרת שכל האינטגרל הזה, אם אני רוצה לעשות אינטגרל על הביטוי הזה, זה הרבה יותר פשוט, מה גם שאני לא יודעת לעשות משהו אחר. זה אינטגרל על הפונקציה
המצומצמת, 2x בשנייה, מינוס 4x ועוד אחת, dx. כמובן, תזכרו ש-x לא שווה למינוס 2, זה חשוב מאוד. ואז, לעשות לזה אינטגרל, מי לא יודע? כולנו יודעים, זה אינטגרל של פונקציה ממעלה שנייה, כולנו יודעים לעשות את זה, זה יוצא 2x בשלישית חלקי 3, מינוס 4x בשנייה חלקי 2, ועוד x, ועוד קבוע c. אפשר לצמצם את ה-4 עם ה-2 ולקבל פונקציה פשוטה למדי, שזה יוצא, לא חשוב, אני לא אכתוב, אבל זה גם צפוף לי מדי. בואו, יש לכם פה 1, 2, 3, 4 תרגילים, כי את הראשון עשינו, ואני רוצה שאתם תצלמו את זה, תצלמו את המסך הזה. דרך אגב, יש לכם את זה בספרי הלימוד שלכם, תחת הנושא אינטגרלים לפי חילוק פולינומים, בכל ספר לימוד שאתם לומדים, 581. תרגלו משם, יש שם המון המון דוגמאות. אני לקחתי כאן כמה דוגמאות מייצגות, כאשר בכולם אין דרך אחרת לצמצם את הפונקציה, לא על ידי חלוקה לקבוצות ולא על ידי גורם משותף ולא על ידי נוסחאות כפל. הכל כאן לפי חילוק פולינומים, המיומנות הזאת שלמדנו עכשיו. אני מצפה שתדעו לעשות את כל אלה, ושתצליחו בזה, אבל בואו, אני רוצה שנייה אחת להחזיר אתכם למשימה שהייתם צריכים לעשות גם קודם, שביקשתי מכם להמשיך אותה. שאמרתי לכם לצלם. את זה עשינו ביחד, הנה. אני ביקשתי שתעשו את זה. פה אנחנו יכולים גם לקחת את זה ולעשות חילוק פולינומים. אמנם עשינו את זה לפי, פירוק לפי קבוצות, חלוקה לקבוצות, אבל אם תנסו לעשות את זה לפי חילוק פולינומים, גם תצליחו. בואו שימו לב, יש לכם x ברביעית, יש לכם x בשלישית, יש לכם x בשנייה. מה חסר לכם? חסר לכם x בחזקת 1, נכון? אז עליכם לעשות 2x ברביעית ועוד 4x בשלישית ועוד 2x בשנייה ועוד 0x, כן? אמרנו שאנחנו רוצים שיהיה לנו פולינום עם כל המעלות פחות 8. כל זה אנחנו נחלק ב-x ועוד 2. אז אנחנו מסתכלים 2x ברביעית חלקי x, אני עושה את זה עוד פעם כדי לוודא שהבנתם את השיטה. 2x ברביעית לחלק ל-x זה 2x בשלישית, ועכשיו אנחנו כופלים זה בזה וזה בזה. 2x בשלישית כפול x זה 2x ברביעית, 2x בשלישית כפול ועוד 2, כפול פלוס 2, זה פלוס 2x בשלישית. שלב הבא, מחסרים. זה נפל, זה פחות זה, זה 2x בשלישית. 2x בשלישית זה חד איבר, אני מוסיפה לו את הבן זוג שלו, מורידה אותו מלמעלה, פלוס 2x בשנייה. זה לחלק לזה, זה 2x בשנייה. אני בודקת, 2x בשנייה כפול x זה 2x בחזקת 3, ו-2x בשנייה כפול פלוס 2 זה פלוס 4x בשנייה. שוב, אני מחסרת, זה נפל, זה פחות זה, 2x בשנייה פחות 4x בשנייה זה מינוס 2x בשנייה, מינוס 2x בשנייה אני מורידה לו 0x, ואז אני עושה מינוס 2x בשנייה לחלק ל-x זה מינוס 2x, וכופלת, זה כפול זה זה מינוס 2x בשנייה, זה כפול זה זה מינוס 4x. נחסר, זה נפל, מינוס 2x בשנייה פחות 2x בשנייה זה מתבטל, ו-0 פחות מינוס 4x זה 4x. נשאר לנו עוד משהו שצריכים לקחת מלמעלה, זה מינוס 8, תמיד, תמיד יישאר לכם ביטוי שהוא יצטמצם לחלוטין, זאת אומרת, לא יישאר לכם שארית, לפחות בשאלון הזה.
ואז 4x חלקי x זה פלוס 4, זה כפול זה וזה כפול זה, נותן לנו 4x. למה זה 8? יש לי כאן טעות. מינוס 8. פלוס 8. לא, יש כאן איזושהי טעות. פלוס 2x מינוס, לא, כאן זה לא מינוס, זה 4x. זה פחות הזה 4. אופה. יש כאן איזושהי טעות, בואו נסתכל. זה, חלקי זה, זה 2x בשלישית. עד לכאן זה נכון, עד לכאן זה נכון. למה יש לי טעות בסימן? למעלה זה, יש פה מינוס פלוס 2x בשנייה. פלוס 2x בשנייה, זה כפול זה, הנה. מינוס 2x בשנייה, זה כפול זה, זה פלוס 4x בשנייה. זה פחות זה, זה מינוס, זה נפל, ומינוס 4x. אז זה פלוס 4x, פלוס 8. מינוס 8, אוקיי. טוב, יש כאן איזשהו, כנראה טעות בתרגיל. לא, זה כאן צריך להיות מינוס, מינוס 4. בסדר? ואז, אם תסתכלו, זה בדיוק הביטוי הזה, 2x בשלישית ועוד 2x מינוס 4, וזאת הפונקציה. גם אם אני עושה אותה בחילוק פולינומים, גם אם אני עושה אותה בפירוק לפי קבוצות, זה יוצא אותו דבר. אבל עדיף, עדיף אם אפשר לעשות בשיטות הישנות, עדיף. אם לא, תעשו חילוק פולינומים. זה בסך הכל. אני רוצה פשוט לסכם את השיעור עוד הפעם ולהגיד שמה שעשינו היום, למדנו שיטה נוספת לצמצום, שיטה נוספת ששימשה אותנו לצמצום פונקציה כדי לחקור אותה בדרך יותר פשוטה, וגם בשביל לעשות אינטגרל של פונקציה רציונלית שלא ניתנת, לא ניתן לחשב את האינטגרל בדרכים שעשינו עד היום. והשיטה היא חילוק פולינומים, ואני מקווה מאוד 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 שהבנתם, שיהיה לכם בהצלחה. מקווה שהבנתם את הכל, שיהיה לכם בהצלחה בבחינה ובהצלחה בכלל. תודה על ההקשבה.